אתה דיברת על כך שקשה מאוד מאוד להפיק את האוכל הזה, את הלחם הזה. ואנחנו רואים פה שיבולת של חיטה. כן. מה שאנחנו רוצים מתוכה זה את הגרעינים. את הגרעינים האלה אנחנו צריכים לקחת ולטחון אותם, ולעשות אותם קמח, ואז ללוש אותם. התהליך הזה לא מתחיל גם בגרעינים. אנחנו כדי בכלל להגיע למצב שיש לנו, צריך לחרוש את האדמה. אחרי זה אנחנו זורעים את הזרעים ששברנו משנה שעברה. אחרי זה אנחנו מחכים שיגדל כל החורף, מגיעים לעונת האביב, קוצרים, זה הקציר, זה השלוש. אחרי זה אנחנו מאמרים את זה לעומרים, קבוצות קבוצות של אלומות מביאים אל הגורן, באים, פורסים אותם כאן בגורן, פותחים את כל הקשרים, ואז דשים בעזרת המורג, זו הפעולה החמישית. אחרי שדשתי בעזרת המורג, הכל קצוץ, אני לוקח את המזרה, אני זורע את המוץ ברוח, והגרעינים הכבדים נופלים לי. הכבדים נופלים, ואני חושב שהקליפות עם הרוח... עפות עם הרוח. עפות לצידה, תראה כמה עבודות. ורק אז אני לוקח את הגרעינים, מה אני עושה איתם? תוכן. קודם כל אני מפריד אותם מכל הלכלוכים האחרים בעזרת הקברה, בעזרת המסנלת עם החורים הגדולים, מקבל רק את הגרעינים, לוקח אותם אל אבני הריחיים, תוכן, אחרי שקיבלתי קמח אני עדיין לא גמרתי, אני לוקח נפה, ואני עכשיו מנפה את הקמח. אני מרקיד את הנפה. מרקיד. אחרי זה קיבלתי קמח נקי ומוכן, רק אז אני לש אותו בעזרת מים, שם קצת מלח, אם אני רוצה קצת שמן זית שיהיה טעים, אפשר להוסיף שמן זית לבצק. אני אופה את זה. מגלגל, אחי, שגם אפילו מגלגל, אני חושב, נכון? לש, אפה ואכל. בסך הכל 11 פעולות שצריך לעשות כדי להפיק לחם. איזה פעולה עושים היום? אומרים, אמא, תקני לי פיתה. פיתה. הייתם מה זה ילדים? כל אחד בבית יעשה 10 אצבעות. כל אחד, בוא נעשה. אני חייב להמחיש את מה שאמרת. 10 אצבעות לי יש. כל דבר יודעות הן? לצייר ולקשקש, אתם זוכרים את זה? אבל החקלאים מה עשה? חרש, חרש, זרה, זרה, קצר, קצר, עימר, עימר, דש, דש, זרה במזרה, זרה, זרה, לא זרה, לא זרה, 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 פיזר, פיזר לרוח, שיפריד, הרוח תיקח לצד את הקליפות ולמטה ירד הכבד, הגרגירים, ברר, לברר בין הגרעינים, עבור, רפה, טחן, טחן, הרקיד, בעזרת נפה, מוקדים, לש, לש, אפה, אפה, זה פעולה 11 ואחל. עכשיו אני מבין, למה אמרו חכמנו, יש כאלה שמברכים המוציא לכם מן הארץ, מחזיקים פיתה ב10 אצבעות. היה לי חבר, הקפיד על זה מאוד. הוא אמר לי, לוי, תראה, אני תופס את הלחם 10 אצבעות. אמרתי לו, מה 10 אצבעות? אפשר גם 5. אומר לי, לא. כתוב, חכמנו אמרו, עשו 10 או 11 פעולות בלחם, עד שהמוציא לכם, מה זה להוציא לכם מן הארץ? לא קונה במכולת ככה מוכן. מוציא לכם מן הארץ. ואז בטח אתה צריך לברך. איך לא נברך את השם? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. למדתי הרבה דברים פה היום בגורן, ולהתראות ילדים. נראה מה נלמד בפעם הבאה מאודי. מה נלמד? בגורן, מהטבע. להתראות? להתראות, אודי. להתראות. היה נחמד מאוד. להתראות. להתראות.